שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-24 ביוני לראשון ביולי 2017. בואו נתחיל בזה שאם אתם רואים את הסרטון הזה, איכשהו יוצא ביום שבת בערב ה-24 ליוני, היזהרו מדרמות מיותרות בחייכם, מלהיות יותר מדי אובססיביים לגבי דברים שלא תמיד יכולים ללכת כפי שאנחנו רוצים שהם ילכו, ובאופן כללי להיות רגשניים מדי. יש ירח במולות לפלוטו, זמן שבו אנחנו יכולים ככה לעשות הרים מעכברים. אני רוצה לדבר השבוע קודם כל על המולות שמתחילה בשמיים היום בין כוכב האנרגיה הזכרית שלנו, כוכב היוזמה, כוכב העשייה, כוכב הפעולה, כוכב האימפולסים והמאהבים והרצונות שלנו והיצרים שלנו, הלא הוא מרס, מאדים, לבין אדון השאול הדס, פלוטו, שעומד מולו, והמולות הזאת בעצם תגיע לשיאה בשני ביולי, אבל אנחנו יכולים להרגיש אותה כבר מהיום. ותראו, בדרך כלל כשזה מופיע, במידה וזה נוגע באופן משמעותי במפת הלידה שלכם, אנחנו יכולים להרגיש כאילו החיים הם קצת שדה מלחמה כרגע. כאילו דברים לא הולכים חלק, אנשים נעמדים כנגדנו, המון מאבקי כוחות, מאבקי אגו, ובאופן כללי מלחמתיות יתר. אנחנו גם יכולים להרגיש הרבה תסכול. הרבה תסכול מפני שהרצונות שלנו, המאבים שלנו, האימפולס שלנו, הוא פשוט להמשיך קדימה, הוא לעשות, הוא להגשים. ואז יכולים לקרות דברים לא צפויים, כל מיני חדשות שמתגלות, מידע שהיה מוסתר ועולה מעל לפני השטח, כל מיני פקטורים שמערבים בעצם אנשים אחרים, שותפים שלנו, שהיו דברים שלא ידענו עליהם, דברים שלא היו תלויים בשליטתנו, כמו מאגרים טבעיים או כספים או נכסים שהם לא בידיים שלנו, שהיה איזשהו שינוי, היה איזשהו שינוי במצב, והשינוי הזה פתאום, ההתפתחות הזאת פתאום עלתה אל פני השטח, והיא מונעת מהרצון שלנו בעצם מלהיות יכול להתגשם בצורה קלה. היא יוצרת איזשהו אתגר, אתגר שאנחנו צריכים להתגבר עליו, ואולי אפילו לשנות את איך שרצינו לעשות או את מה שרצינו לעשות כדי להגשים. אז הזמן הזה הוא זמן שהוא קודם כל מהווה עמידה בפני אתגרים. ועמידה בפני אתגרים אומר זה שהיקום בעצם מציב בפניי מצב שאומר, חביבי, זה נורא יפה שאתה רצית שהכל יקרה בצורה הזאת, אבל החיים הם לא כאלה. איך אתה הולך להתמודד עם זה? ואנחנו יכולים להתמודד עם זה עם הרבה כעס וזעם ותסכול, ואנחנו יכולים להתמודד עם זה ממקום שמבין שזאת הדרך היחידה באמת שדברים יכולים לעשות, שזו הזדמנות בשבילנו להשתנות ולהשתדרג, ושכתוצאה מזה כנראה גם אנחנו נעוצם, וגם הפרויקט שלנו יהפוך להיות עמוק יותר, אותנטי יותר ועוצמתי יותר, לא רק עבורנו, אלא גם אנשים, עבור אנשים אחרים בסביבתנו. כלומר, איך אנחנו הופכים את המשבר להזדמנות. אז בתכלס, אם אנחנו מורידים את זה לרמת היום-יום, בשבוע הקרוב, להיזהר ממאבקי כוחות, להיזהר ממאבקי אגו. תמיד לנסות לחשוב איך כשמופיע איזושהי התנגדות מולנו, אנחנו במקום לחזק אותה, לוקחים את אותו אדם שעומד מולנו, לוקחים את אותה בעיה ומכניסים אותה תחת כנפינו. כלומר, איך אנחנו בעצם יוצרים איזשהו שילוב, איזושהי שותפות. פלוטו מדבר הרבה על השותפות שלנו עם אחרים. ומרס מדבר הרבה על האינדיבידואליות שלנו, וכשהם עומדים אחד מול השני יכול להיות קונפליקט, ואנחנו צריכים להתרומם מעל המולות הזאת ולנסות ליצור קשרים סימביוטיים, קשרים הרמוניים בין שני הכוכבים האלה. וכמובן, כשאתם מרגישים את העוצמות הרגשיות עולות בכם, להרגיע וקצת להתנתק מתוך המערבולת הרגשית,
ובמיוחד במיוחד לשים לב איך זה משפיע על המחשבות שלי, על המילים שלי ועל התקשורת שלי עם הסביבה. ולמה אני אומר את זה? אני אומר את זה גם כי מתחילה היום צמידות שאנחנו נרגיש אותה, בוא נגיד שהיא תהיה בשיאה ב-29 ביוני, אם אני לא טועה, בין מרקורי, כוכב התקשורת וכוכב המחשבות וכוכב הניווט שלנו קדימה, לבין מרס. וכשמרס ומרקורי מחוברים, כל האיזונים והבלמים שלנו לא עובדים כל כך טוב. אנחנו נהיים הרבה יותר אימפולסיביים, גם במה שאנחנו עושים, איך שאנחנו צועדים פה על פני הכדור, איך שאנחנו חושבים, וגם באיך שאנחנו מתקשרים ומדברים. אנחנו צריכים מאוד לשים לב, לא לומר מילים שאחר כך נצטער עליהם, לא לעשות מעשים או מהלכים שהם פזיזים מדי, ובאופן כללי להתנהג הרבה יותר בשיקול דעת. כשמרקורי שמדבר על הרעיונות שלנו והמילים שלנו, ומרס, כוכב המלחמה, והאנרגיה הזכרית מתחברים, אנחנו מגנים בחירוף נפש על הדעה שלנו. כאילו אנחנו באיזשהו סוג של מלחמת קודש. ואנחנו צריכים לשים לב, לא להיות יותר מדי נחרצים, ולא להיות יותר מדי מלחמתיים. וכמובן שאני מדבר עכשיו, אם אנחנו אנשים מתורבתים, ושלא לומר נשמות נאורות וגבוהות, שזה בטוח אנחנו לא. אבל בוא נקווה שאנחנו לפחות מתורבתים. אבל אם גם זה לא, אז זה זמן שיכול להיות מאוד אלים. ואנחנו יכולים לראות אנשים שמוציאים לפועל את האלימות שבהם על רקע אידיאולוגי, על רקע הרעיונות שלהם, על רקע הרצון שלהם לתקשר את הרעיון הזה לסביבה, ובכלל אנחנו צריכים לשים לב יותר לאלימות בסביבתנו. בוא נקווה כמובן שהאלימות הזאת והמלחמתיות הזאת יישארו רק בגדר מילולי. אבל באופן כללי, כשאנחנו מתעסקים עם אנשים, וחלק מהאנשים שאנחנו מתעסקים איתם הם לא כאלה מפותחים, אנחנו צריכים יותר לשים לב לאלימות, הן מפני הסביבה, ובטח ובטח לאלימות שיוצאת מאיתנו. מלבד זאת, אנחנו כבר יודעים שיש לנו הרבה אנרגיה של מזל סרטן באוויר. אנרגיה שעושה אותנו מאוד רגשנית, זה אנרגיה שעושה אותנו ילדיים יותר ונוסטלגיים יותר, וכל מה שבא לנו זה שיהיה לנו כיף כמו פעם. כל מה שבא לנו זה שנוכל להיות חופשיים כמו פעם. שלא נצטרך את כל האחריות הזאת על הכתפיים. שמישהו פעם אחת יחזיק אותנו ויקרבל אותנו בתוך הרחם הזה. אז אנחנו צריכים לדעת שזאת האנרגיה שיש מסביב, אל דאגה, זה עוד מעט נגמר עם כל המעבר של הכוכבים לאריה, ומתחיל משהו הרבה יותר שמח, אבל זה מביא איתו איזשהו סוג של סטרס, סטרס שנובע מזה שהחיים הם לא מתפשרים, מזה שאנחנו צריכים לקחת אחריות, מזה שיש לנו אנשים לדאוג להם, מזה שיש לנו מטלות על הראש, מזה שהגלגלים לא עוצרים. ואנחנו יכולים להרגיש את זה יותר חזק ב-27 וב-28, כשהירח נמצא בבתולה, ב-27 לחודש הירח הזה יעמוד מול נפטון. אז יש לנו פה מצד אחד הרגשה של סטרס, הרגשה של ביקורת עצמית וביקורת כלפי הסביבה שהיא גבוהה מהרגיל עם הירח הזה בבתולה. מול נפטון אנחנו יכולים להרגיש מאוד חלשים ומאוד רגישים ומאוד פגיעים. ובעצם כתוצאה מכל הסטרס הזה לרצות להתנתק, להיכנס לתוך העולם שלנו ולהיות באיזושהי פסיביות מוחלטת. וכאשר, למה אני אומר את זה? אני אומר את זה כדי שנהיה מודעים לעובדה הזאת ונביא איזון לשני הדברים. לא נתנתק ונהפוך להיות פסיביים מצד אחד, ולא נהיה יותר מדי ביקורתיים ומתוחים ולחוצים מצד שני, אלא נבין שכרגע אנחנו גם נתונים להשפעות האלה, לאנרגיות האלה, ושנשים את שני הדברים בפרופורציה. נשים את שני הדברים בפרופורציה ונזכור משפט מקסים ששמעתי בכנס רוחני בקנדה בשנת 99. אני לא זוכר את שם המורה, אבל אני זוכר את המשפט שהוא אמר לי. הוא אמר לי, תשמע, אנחנו חיים בעולם שהוא do-do-do-world. עשייה, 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 עשייה. ובעצם אנחנו צריכים לחיות בעולם שהוא do-be-do-world. שהוא עשייה, הוויה, עשייה. כלומר, אנחנו צריכים את הפאוזות הקטנות האלה, רק כדי להריח את הפרח ולנשום את האוויר.
אז אני מאוד מציע לכם שב-26, 27, 28, שהם יהיו טיפה יותר לחוצים, מיוחד ה-27 וה-28, קחו נשימה עמוקה. תעשו איזשהו טקס של הרגעה עצמית. טקס של כזה, הכל יהיה בסדר. גם אם דברים כאלה הם כרגע לחוצים, גם אם יש לי הרבה על הראש, יש לי רק שתי ידיים. ואני יכול לעשות רק דבר אחד בזמן נתון. דבר אחד, כל נשימה. לעשות את זה לאט ולעשות את זה טוב. ולא לתת לזמן שחולף להלחיצכם. זה רק יגרום לכם לעשות עבודה פחות טובה לאורך הדרך. ב-28 הירח עדיין בבתולה, עדיין הרבה ביקורת, רק הפעם הוא עומד על חירון במרובה לשבתאי. תמיד שיש לנו מרובה בשבתאי לירח, אנחנו יכולים להרגיש שאנחנו לא מספיק טובים. יש הרבה מדי שפיטה. ומצד שני, אם זה נמצא על חירון, זה יכול לגעת לנו בנקודות שאנחנו כבר יודעים שאנחנו צריכים להשתפר בהם. או לחילופין, אנחנו יכולים לחוות את זה דרך אנשים אחרים בחיים שלנו, אנשים שמתעמתים שוב עם פצעים ידועים, מתעמתים שוב עם מגבלות ידועות. אז גם, כמובן, ירח קשור למשפחה, זה יכול להיות בני משפחה, ילדים, הורים. והתפקיד שלנו הוא לא להיות שופטים מדי. התפקיד שלנו הוא לא להיות קרירים מדי. התפקיד שלנו הוא לספק חום, הבנה, סימפתיה, ולעזור להם לרפא את המקום הכואב הזה, או לעזור לעצמנו לרפא את המקום הכואב הזה. שבוע הבא אנחנו מתחילים נסיגה של חירון. הנסיגה הזאת תתחיל ב-28 מעלות דגים, הוא יחזור ל-24 מעלות דגים, ואז ב-4 בדצמבר הוא יתחיל לנוע קדימה חזרה. אנחנו נדבר על זה בשבוע הבא ובדיוק מה זה אומר. אבל אם אתם רוצים לדעת אם זה משפיע עליכם יותר מעל אחרים, תבדקו במפה האישית שלכם, האם יש לכם כוכבים בין 24 מעלות דגים ל-28 מעלות דגים, ובמולות, שזה הרי 24 עד 28 מעלות בתולה, ובצדדים, שזה 24 עד 28 מעלות קשת או תאומים. אז שיהיה לנו שבוע מוצלח, אני רוצה להודות לכם שהקשבתם, וכמובן, לשיעורים פרטיים, קורסים באסטרולוגיה התפתחותית וייעוצים אישיים, אני אשמח לשמוע מכם, וגם אם יש לכם כל שאלה, אפשר לכתוב בתגובות למטה מה חשבתם ולשאול שאלות, ואני אשמח לענות, ושיתופים באהבה. המון תודה שאתם איתי, ושלא תחשבו שרק אני נותן לכם כוח, אתם גם נותנים לי המון כוח. אז שבוע מוצלח, להתראות, ביי ביי.